אז מה קורה אנשים? כאן רועי מצ'וקלט לב, והיום אני מתחילתה של עוד סדרה חדשה שבה אני לא חשבתי איך לקרוא לה, אבל בה אני הולך להציג תמונות שיצאתי. מי שמכיר את האתר שלא יגיד בבקשה. אז נתחיל בתמונה הראשונה, שפה אני נמצא על הבלוק דיימונד, שזה במקרה גם משהו במסך שלי. אז כן, כל מי שאתם רואים פה חברים שלי, רק היוטיוברים היחידים פה זה שרי וצ'סבוקס, אייל פלייס ודקל מההייפרדינג, כי לא יודעתי מישהו אחר לשים. זה חבר שלי, פשוט צלמתי אותו בכוונה פה כי הוא חבל על TNT. אני פשוט נמרח על הבלוקים דיימונד. חבר שלי, עוד חבר, הוא אומר בשביל שלום. חבר הסוואגי נמרח על הקיר. החבר החנול, הארנב המטומטם. ועוד. אז בואו נלך לתמונה השנייה, שאותה חבר שלי יצר. אז כן, תמונה יפה. פה נסתכל טוב על שרי, הם בשרי ג'אמפ, ככה חופשית לתוך מערה, תוך כל זה. אז כן, פה לא שמתי אף אחד, כי לא שמתי לב. פה זה מילר, דדלוקס, ארז, דור, ים, ליאור, לימון, דניאל, גם דניאל כאילו, מלכי, אופיר, דורל, עצמו גיימינג, כמו בקיצר, הייפרדיק, דקל, ואייל מיינס, פאקינג סנאומן. אז כן, אני בעצם חופשית, אף אחד לא מכיר אותה חוץ ממנו. מיינקראפט 3, יש תמונה של קווייקראפט, תדעו איך יצא. תמונה 4, זה שחבר שלי לינוס, הוא מצחיק אותי, אז תסתכלו רגע. איפה הוא? רגע. אין, לא יכול, הוא פשוט מצחיק. והוא מגן על הפרות מהפארקס. פה, בארנב המטומטם הזה, אני חבר שכאילו מצלם את זה, סוג של. אבל לא נכון, זה כאילו אנימציה כזאת הזה, זה פשוט. נלחמים. ואחרון עשיתי לחבר, יש פה מיינקראפט פתוח, סקייפ פתוח, וזה נכון שזה מגניב. הוא יושב על כיסא מעוד, הוא בתוך בית מעול, קלאס, עכשיו לילה בחוץ. טוב, אז זה הפרק להיום. לייק וסאבסקרייב בבקשה, זה מאוד יעזור לי. אם אתם רוצים לראות את הפרק, תגיבו, אבל תגיבו, אני רציני, אני יודע מי שצופה בזה בעיקרון. תעשו לי סאב, לייק, תגידו אם אתם רוצים שאני אשת הסדרה מגניבה הזאת. אם לא, אז לא. אם יהיה מלא לייקים על הסדרה הזאת, אני אפילו אעשה ליוטיוברים, ונתראה בהמשך. יאללה, ביי ביי.